מעכשיו גם בנייד. לג'יי כהן היה פה משחק עם 4 או 5 שלשות. בחצית שנייה הם באו ברצף, אם אני לא טועה. ופה נואקו מראה לנו מה זה מסירות של ביג גאי. ג'יי כהן רוצה אולי עוד שלשה. לא יכול לזרוק, קולסון מתקשה לחדור. ועכשיו זה 3-1. ג'ייקובן בראון לבד עם הפאול. נכון, פרצת שלישית. עם העיבוד הזה של קולסון, ג'ייקובן בראון רואה שיש לידו את מנפורד. מצליח להוציא סל ועבירה. גם קבלת ההחלטות פה. אני לא מבין. כבר כמה וכמה וכמה זריקות. בצד השני, שלשה של ברטימור. חזקה מדי, אונואקו על הכדור החוזר. איזו מסירה הוא נותן לתר הכינן. שיננו אונואקו קוסם. ואת העומד. הפועל תל אביב. תראה את זה. עם המסירה הזאת של יוקיץ'. של לארי ברד. לארי ברד, יוקיץ'. וואו, וואו, 13-5 מהדהד, אדום. איזה ג'ייקובן בתוך היער, זוכר את הכדור. הכדור הולך לאונואקו בצבע, 3-4, עליו! לא רלוונטי, סל שדה ראשון לאונואקו. הוא עושה זאת ב-25 דקות פקט. גיל בני רוצה להחזיר, מחזיר! פסק זמן של קטש! ומי מסר? גיל בני בשיגעון! איזה דרבי יש לנו! אש ותמרות השן! אגב, גם בסל הקודם שלו, הוא קודם מסתכל ועזר. גינת רחוק, ריבאונד אחד מדאבל דאבל, כי 15 נקודות יש לו מסירה נהדרת לאונואקו! שיננו אונואקו, שולח את קטש למזכירות לבקש פסק זמן. דורים הולכים פנימה. אחר ונכון. ותומר גינת מסתכל, זה לא שג'יי כהן לא היה לידו, הוא פשוט לא הסתכל על הכדור, הכדור עבר לו מעל הראש. ג'ייקובן בראון עכשיו מול אדאמס. עובר אותו בכלילות, מוציא זריקה חלשה, אבל יש לו כדור חוזר. אונואקו שם! לוודא שוויון! הורידו את הישומון החדש של ליגת ווינרסל.